עוד רגע שוקי יענה לשאלות שלכם בנושא זוגיות, אבל קודם, החמישייה הפותחת, חמש המלצות התרבות שלנו השבוע, היי ליעד. אהלן. יום האישה הבינלאומי מתקרב, נכון. מה הבאת לנו? אז יום האישה. מה עוד? דייוויד סררו, אומן אופרה, מגיע במיוחד לארץ לשתי הצגות. הוא אמנם בן להורים ישראלים, אבל זו הפעם הראשונה שלו בישראל. הוא בעצם אומן אופרה, אבל הוא מביא ככה משהו מאוד מאוד אנרגטי, שנון, מצחיק לבמה. הופיע היום ברחבי העולם מעל ל-300 הופעות אופרה. אני אוהבת אופרה. את אוהבת אופרה? זה מרתק אותי. באמת? אז הוא עושה אופרה מאוד מאוד שונה. הוא עושה אופרה עם המון הומור, קלאסיקות, אבל עם החן האישי שלו. אז שתי הופעות בתל אביב, מומלץ בחום, בשישי ובשביעי למרץ. אוקיי, רשמתי. דרך נפלא. ונעבור לקולנוע. לקולנוע, בטח. נעבור לקולנוע. סרט שנקרא קשה על הבוקר. נושא שאולי קרוב לליבך, תוכניות בוקר. הריסון פורד, דיאן קיטול ורייצ'ל מקאדמס, בקומדיה על מפיקה של תוכנית בוקר, שנלחמת, נלחמת, נלחמת עם המנחה הקשה שלה, הריסון פורד, שהוא עיתונאי ותיק ומוערך. שנאלץ להגיש תוכנית בוקר. שהוא לא מסתדר עם נכון? כן, הוא לא אוהב את זה, הוא לא רוצה את זה, אבל הוא חייב על פי החוזה. אני חייבת לראות. את חייבת לראות. על תוכניות בוקר, ברור שאני חייבת לראות. אז מי אותך, זה הריסון? זהו, זה מה שאני עושה. נכון, גם נכון. אבל זה נורא מצחיק, זה קליל. סוף טוב, סוף טוב? לא, בוודאי, הוליווד או לא הוליווד. חובה סוף טוב. נכון, אז זו קומדיה שעולה ב-10 למרץ, ממליצה בכל.